כבר אמש הודעה שר הביטחון ליברמן שהוא מתחרט שאפשר לצנזורה לאפשר את הפרסומים אודות האחריות הישראלית להפצצת הכור בסוריה. היום מוסיף ליברמן ואומר שחלק מהפרסומים פגעו בביטחון המדינה. אנחנו עם דוקטור מרדכי קידר, אוניברסיטת בר אילן, שלום לך. ערב טוב. קודם כל, בוא נלך לרגע אל העולם הערבי ונשאל איך הם קיבלו את הפרסומים שהיו כאן אצלנו? דבר ראשון, את כל הוויכוח שהיה בינינו, בין האנשים, מי עשה מה, זה לא מעניין אותם. ישראל עשתה מה שעשתה, בין אם זה היה ראש אמן, ראש הממשלה, רמטכ"ל, מוסד. אתה אומר קרב הקרדיטים לא העסיק אותם בדיוק. הם לא מבינים כן. מה רוצים, מה אנחנו רוצים אחד מהשני. הם יודעים שישראל עשתה מה שעשתה, הצליחה מה שעשתה, אז מה הוויכוח? זה דבר ראשון. דבר שני, כל הסיפור הזה לדעתי, אבל אני כאן חולק על שר הביטחון, זה בעצם מעלה מחדש את הזיכרונות של אותם ימים, כיוון שכבר 10 שנים ויותר הם מגלגלים את הדבר הזה, וזה עכשיו כאילו שעשינו את זה עוד פעם. מבחינתם. מבחינתם. אתה אומר כאילו אתמול הפצצנו עוד פעם בסוריה. במבחינת התודעה. כן, ברור. למה? זה, לדעתי, מחזק את ההרתעה הישראלית. כי הישראלים הללו מסוכנים. אם אנחנו עושים משהו שהם לא רוצים, טרח. אתה אומר התמונות האלה של הכוונת, של המטוסים, זה חלק מהמלחמה התודעתית של ישראל שעשתה אתמול עבודה בעולם הערבי. מי שהחליט לפרסם את זה, גם אם הוא לא ידע שזה מה שיקרה, זה מה שקורה. כי זה שמגלגלים את זה מחדש, מחיים את זה. עכשיו, עד שכך, זה 10 שנים. נגיד, אנשים שהיו אז בני 14, היום הם בני 24. אז הם לא כל כך ידעו, הם לא כל כך הבינו מה מדובר. היום בני 24, הם כבר מבינים עניין. וזה בשבילם עכשיו, כאילו שהפסצת עוד פעם, ועכשיו אתה מספר את זה לאלו שאז לא הבינו מה עשית. ולכן חשוב מאוד למחזר את האירוע הזה, ומה שעכשיו זה מה שעשה, ומה שעשה בפרסום, זה מה שקרה. טוב, שזאת נקודת מבט מעניינת, אבל אם ככה נפתח את הסיפור הזה לכלל סוגיית הנשק הגרעיני במזרח התיכון, אז השבוע שמענו התבטאות מאוד מעניינת מצד סעודיה. אז קודם כל, מה נאמר שם? ועוד מעט גם נתייחס כמובן לדברים שנשמעו מפי מקורב לבית המלוכה היום. תראה, מה שקרה הוא שמוחמד בן סלמן אמר שייתכן שסעודיה תבקש לעצמה נשק גרעיני בדרך כזאת או אחרת, אם זה יהיה באיראן. ומיד כמה ישראלים קפצו ואמרו, מה, אוי ובוי, סעודיה תהיה עם נשק גרעיני. אז הלך בחור אחד בשם לואי שריף, שמן הסתם אליו אתה מתכוון, ומוציא בטוויטר ב-19 לחודש, הוא אומר ככה, לאחר שהתפרסם מה שאמר, כן, אני כותב את זה בערבית, מה שאמר יורש העצר, על כך שיהיה נשק גרעיני הגנתי בידי סעודיה, כמה עיתונאים ישראלים התחילו לזעוק, ועכשיו הוא כותב בעברית. אז בוא נביא את הדברים, יש לנו את הדברים, דוקטור קידר, יש לנו את הדברים ממש בקולו, בוא נשמע ואחר כך נאמר על זה כמה מילים. כמה מהעיתונאים הישראלים הסיתו את ביבי או בנימין נתניהו נגד סעודיה. ואמרו שישנו איום גרעיני סעודי. ובזאת אומר להם אני ולעם היהודי. האם ערב סעודית אימה אי פעם על שכנותיה? התשובה לא. האם לערב הסעודית יש שאיפות להרחבות שטחים באזור? התשובה לא. נאמו של הנסיך מוחמד היה כהגנה עצמית מפני אלה שמהווים איום על שכניהם ששואפים להרחבת שטחיהם באזור. דוקטור קידר, זה לא בא במקרה שאתה שומע את המסר הזה בעברית, כמעט ראותה צריך לומר, מסעודיה ישירות אלינו. טוב, זה שהוא מדבר בעברית זה לא צריך להפתיע. יש במצרים הרבה מאוד אנשים שדברים בעברית, יש גם בירדן ובסוריה. זה נון שלנו שאנחנו לא מדברים ערבית מספיק. בדיוק, כן. ואנחנו לא מדברים ערבית וזה נורא והיום. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא כסעודי לא רואה בישראל את הבעיה. ולכן מה שסעודיה אולי תפתח בעתיד כנשק גרעיני הגנתי, זה לא נגדנו, אלא כנגד השכנים שלהם ממזרח, כנגד האיראנים. לכן הוא, אל תדאגו, זה לא נגדכם. אין לנו שום דבר נגדכם, לא כבשנו מכם, אתם לא כבשתם לנו. חוץ מזה שמאחורי הקלעים יש פה עוד דבר מאוד חשוב שאנחנו לא מודעים אליו. כל הסיפור של ההוא על ירושלים, הסעודים לא משתתפים בו, אם אתה שם לב. כן. הם גם הציעו לפלסטינים לקחת את הבודיס כבירתם. למה? ירושלים קודשה לאסלאם בשנת 682 לספירה, 50 שנה אחרי שמוחמד מת, כתחרות למכה.
כתחרות למכה. ועד היום, הסעודים רואים בכל ההוא התקשורתי שהפלסטינים עושים על ירושלים, כמעין תחרות לקדושתה ומרכזיותה של מכה. כי הפלסטינים רוצים להפוך את ירושלים כמרכז העניין כן. של העולם הערבי והאסלאמי, כדי שילחמו נגד ישראל. וזה, הסעודים הם נגד הדבר הזה. הם לא אומרים את זה מכיוון שיגידו שהם ציונים, אבל ככה הם מרגישים. שלא לדבר על אותה התקרבות שאנחנו רואים בין ישראל לסעודיה, שמקבלת אגב ביטוי ממש היום, גם בעובדה שמטוס ראשון של אייר אינדיה מורשה לחלוף מעל סעודיה בדרכו לתל אביב, פעם ראשונה שזה קורה. דוקטור מרדכי קידר, אני מודה לך מאוד, אדוני, שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך.